את הרעים. ומי זה הרעים? זה אנשים שרוצים להרוס את המדינה שלנו. אני שומר עליהם עם הטילים. כיפת ברזל, יש לה מערכת טילים, ובמערכת סירוטים היא מפוצצת. אתה רוצה להיות חייל שתהיה גדול? כן? איזה חייל? מחיל האוויר. אני עוד אלפי מלחמות צייתי בהם. מלחמת יום הכיפורים, ששת הימים. וכשאתה תהיה גדול, יהיו מלחמות עליהם? תמיד יהיה. גם סלמת. למה? ככה. כי כל הזמן רוצים להרוג אותנו. המלחמה בעצם התחילה מהחטיפה של הנערים והרצח של הנערים. ואז מה היה? ואז חמאס התחילה לירות טילים כי היא רצתה לפגוע, היא רצתה פיגוע בתושבי ישראל. מאיפה צץ להם הרעיון? להתחיל לחסל אותנו. ואנחנו עוד נותנים להם חשמל ומים. עכשיו כל הזמן יורים עלינו טילים וזה רע. למה אנחנו לא יורים עליהם קצת בחזרה? לא, אנחנו דווקא כן יורים עליהם בחזרה. אין לנו ברירה, אנחנו מגנים על עצמנו, אנחנו שוברים את הטילים. אנחנו חייבים להגן עליהם, ואם זה כבר פוגע בהם, אין לנו ברירה. זה לא שאנחנו נהרגים או שהם נהרגים. מה שטוב זה שלאט לאט ייגמר לעזה כל האספקה, ואנחנו, יש לנו כיפת ברזל, טנקים, חיילים, צבא חזק, מטוסי קרב. יש לנו כאילו מקודם אנחנו חיינו הרבה זמן בארץ ישראל ופתאום הם באו לראות אלינו. זו שאלה שאני שואלת את עצמי והפעם אני לא מבינה ממנה תשובה. כל תשובה שאני מבינה היא מבחינתי לא מספיק הגיונית. עכשיו אני ראיתי בחדשות את עזה, היא בוערת מאש ואני לא מבין, היא בוערת משריפות ומאש ואני לא מבינה מאיפה זה, משלנו, אני שלהם, אני לא מבינה. שלנו. לחמאס לא אכפת כמה הרוגים יש. למה? אני לא יודע, אני חושב שהם מתרכזים יותר לכבוש את ארץ ישראל. למי יותר עצוב? לאמא שהבן שלה מת פה? או לאמא שהבן שלה מת שם? שניהם עצובים באותה מידה. אמא אוהבת את הבן שלה יותר מהכל, אז גם שם וגם פה היא תאהב אותו הדבר. מה חושבים שיקרה בימים הקרובים? מתי זה ייגמר? אני בטוחה שהם לא יפסיקו בזמן הקרוב בשנים הקרובות. אני חושבת שזה יהיה לפחות שנה. אני חושב שהמצב יהיה יותר חמור גרוע. איראן מביאה לחמאס כל הזמן טילים, ומדינות שהדי גליבות שלנו מביאות לה טילים. אז אם כל רגע יביאו לה טילים, אז יהיה לה יותר מיליון טילים, ולאט לאט ארץ ישראל תחרב. אז אם אתם עוצמים את העיניים וחושבים על היום שבו זה ייגמר, מה אתם רואים? אש. אש? אני רואה את חוזה השלום. למהר, כי עכשיו זה מסוכן.
בסוף רחוק, לישון עמוק, אפשר